הורב חובל כבונית שלי, סופה כבר שכחה. אל הנמל שבעת קרבות, חותרת ספינתך. זרי פרחים, פעמונים, המון אדם צוהל. באשר ספינת הקרב שלך, קרבה אל הנמל. אבוי ליבי, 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 הוקט דם שוטט. אשר אב החובל שלי צונח קר ומת. באנו לטייל ביערות קק"ל, לראות את הנופים, לנצל את מזג האוויר היפה, לצאת כולם מהבית ולזכור את יצחק רבין ואת המורשת שלו. באנו היום להנציח את רבין בדרך מיוחדת, בסיור של קרן קיימת לישראל. לא לעמוד בכיכרות, אלא בעצם ללכת בדרכים שבהם צעדו, לשמוע קצת על המורשת ועל ההיסטוריה שלו, ולהרגיש מחוברים ביום הזה לבן אדם כל כך מיוחד שהערכנו, וחבל שהוא לא פה איתנו. כעובד קרן קיימת לשעבר, מברך על היוזמה הזאת, כי לזכור את רבין ואת כל מה שקשור לרבין, המורשת, העבר, הביוגרפיה, זה נושא שצריך להנחות, להוביל את הציבור היום. ואני שמח על היוזמה הזאת שמלבד הצהרות המוניות ונאומים של פוליטיקאים, מנסים לחבר את רבין דרך פארק רבין, שאני עסקתי בהקמתו, לזיכרון התקופה ולזכרו של רבין. אני רוצה להודות לכל מי שסייע בהרמת המפעל המקסים הזה, שהוא בבחינת הגשמת חלום שלי. רצינו לבחור בפרויקט הנצחה שיהיה בשטח, יבוא מהשטח ויחבר אנשים שבאים ומזדהים על האדם שזוהי תבנית נוף הולדתו. וניפגש בסוף, אתה יודע. אם הייתי צריך להגדיר במשפט אחד מיהו יצחק רבין, הייתי אומר הלוחם שרודף שלום. מורשת רבין היא אומץ, האומץ לעשות את הדבר הנכון, יהיה מה שיהיה. להילחם כשאין ברירה, אבל לנצל כל סדק כדי להגיע לשלום. אל המסע, אל החיים, אני הולך לבכות לך, תהיה חזק למעלה.